ולכתבה המרכזית. לאחרונה הודיע שר הפנים גדעון סער כי אחרי החגים תחל ישראל בגירושם של מבקשי מקלט לאוגנדה במסגרת הסכם שהושג בין המדינות. מאוחר יותר, בכירים במשרדי הממשלה בישראל ובאוגנדה הכחישו את הדברים. על המשמעות של הצהרת השר והכחשתה בכתבה הבאה. אני הייתי בפגישה במשרד הפנים לפני כחודש ודיברנו עם... דיברו איתנו שם שאתם כדרפורים יש לכם אופציה של עוד מדינה שלישית קוראים לאוגנדה ואפשר לגרש אתכם לשם. אז אמרתי שבאמת זה בסדר גמור כי אני, זה לא מפתיע אותי ואתם יכולים לעשות את זה. אבל השאלה, איך אני יכול לקבל מעמד שם? מי בודק את הסיפור האישי שלי? אתם פה או שם באוגנדה או האום? אמרו לא אנחנו, לא הם ולא האום. אנחנו אין לנו, כי לא יכולים להבטיח לכם מי עושה לכם את זה. בשיחה שקיימנו עם מנכ"ל הארגון יוזמת זכויות הפליטים הבינלאומית באוגנדה, הוא העריך כי גירוש כזה אכן יכול לצאת אל הפועל. Not the first time I'm hearing it. I have heard it before some, at least about 2 years ago. There was a mention about a possible agreement between Uganda and Israel to have these people deported into their countries. I mean, particularly given the kind of close relationship that, and in recent times, the various visits by Uganda officials to Israel. So it's no surprise that something like that came up. החוק הבינלאומי אמנם מאפשר העברת מבקשי מקלט ממדינה אחת לאחרת כחלק מביסות הנטל. זאת בתנאי ששתי המדינות עומדות בחוקים הבינלאומיים בכל הקשור לזכויות פליטים. מבחינתם של ארגוני זכויות האדם בארץ, הודעתו של גדעון סער על הסכם עם אוגנדה בדבר גירוש מבקשי המקלט היא בסך הכל ספין, שגם הוא מיועד להפעיל עליהם לחץ לרצות לעזוב את ישראל לכאורה מרצון. יש איזה כנראה שיחה בעל פה שנוגעת כנראה לאיזשהו שילוב של, של פליטים ו, וכנראה גם נשק, ומדובר כנראה בכמה מאות ש, ש, שמדברים על, עליהם באותה שיחה בעל פה. מבחינתנו זה כלום למעט זה שזה עוד ניסיון הפחדה מיני כמה ש, שממשלת ישראל נוקטת כדי לנסות לעודד את מה שהיא קוראת לו גירוש מרצון שאיננו מרצון. למה לא מרצון? כי כשמחתימים אנשים שנמצאים בכלא ומאיימים עליהם בהמשך שהות בלתי מוגבלת בכלא, למעט אם הם חותמים על מסמך, זה לא מרצון. ישראל קוראת לזה מרצון. ברשות האוכלוסין והגירה סירבו להתראיין בשלב זה, אך מסרו כי אין כל כוונה לגרש מסתננים שהם אזרחי סודן או אריתריאה, ואם תתקיים פעילות, היא תופנה ליציאה מרצון של אזרחים אלה. אם גרשו אותנו לאוגנדה, אני בטוח ששוב מאוגנדה גרשו אותנו מאיפה שהגענו לדרפור, זה מי אחוז אני יודע את זה. קשה לומר אם העסקה בין ישראל ואוגנדה אכן תצא לפועל אחרי החגים, כפי שהציר שר הפנים, אכן ספק שישראל נחושה להרחיק את מבקשי המקלט מעבר לגבולותיה. עד אז נוכל לנצל את חג הסוכות כדי לערר בקווי הדמיון שבין בני ישראל שישבו בסוכה בדרכם לארץ, לבין המציאות של מבקשי המקלט שחיים עמנו.